המשכנו. עכשיו, אתה טוען, כמו הרבה אנשים אחרים, שיש לך דרך שאתה יודע שזה הצליח, ובכל זאת אתה מפחד לקחת את הסיכון. נכון? אני לוקח את הסיכון, אבל אני לוקח את הסיכון ביחס ל... אחוז להרוויח. כן. בדיוק. זה בדיוק כמו הרבה אנשים שהוא אומר, אני יודע שזה יצליח, אבל אני בכל זאת לא עושה את זה. לא, אני עושה את זה, אבל... לא, לא עושה את זה כמו שצריך לעשות את זה. נכון, נכון. כאילו, אתה בעצם אומר שאם היית רובוט, היית פועל אחרת. נכון. יפה. מבינים? בן אדם אומר, אם הייתי רובוט, הייתי פועל אחרת. עכשיו, אני אוכיח לך שאם היית רובוט, היית פועל אותו דבר. אוקיי. אתה מבין מה המשמעות הדבר? זאת אומרת, אל תחשוב שהפעולה שלך היא לא... היא לא נכונה, כי אם היית רובוט היית פועל אחרת, אני אראה לך שהרגשות שלך הם בעצם שכל. אתה כאילו טוען שהשכל שלך אומר לך לעשות דבר אחד, והרגש שלך אומר לך לעשות דבר אחר. ואני אראה לך שהרגש שלך, ואתה אומר, אם הייתי רובוט בלי רגש, הייתי פועל אחרת. זה מה שאתה אומר. עכשיו, אני אראה לך שזה לא נכון. אני אראה לך שבמקרה שלך לפחות... לא אם הייתי רובוט, אם הייתי חסר פחד, הייתי פועל אחרת. אבל פחד זה גם כן שיקול, זה גם אחד מהשיקולים, של עלות מול תועלת. אתה תגיד שיש רובוט שיש לו פחדים, אז הוא יפעל לזה. אתה לא מבין מה זה רובוט. טוב, בוא נתקדם בסיפור. מה זה רובוט? רובוט זה אין שם... רובוט זה מערכת מתוכנת. לא, גם לרובוט יש פחד. מה ההגדרה של פחד? סיכון. סיכון זה פחד. אבל לרובוט אין שום סיכון. חברים, אנחנו המשכנו. רובוט שמתש לו להביא. אנחנו המשכנו, כן. אוקיי, מה הסיפור אצלך? אתה טוען שיש לך משהו ש-97% מרוויח, 3% מפסיד. נכון? לא, אני לא טענתי. אני טענתי שיש משהו ש-97% מרוויח, ו-3% מפסיד. הייתה בדיקה של 7,000 עסקאות, בתוך 7,000 עסקאות, 200 עסקאות מפסיד. מתמטיקה. עכשיו, למרות שזה, אני מבטס באגף. מראש. תעבור מקום. תיצול, תתפנים לקיר. אוקיי. אני אומר לך מה הראש שלי. חברים, ניקוז. למרות זה, העבר לא מעיד על העתיד. אותו מקום. העבר לא מעיד על העתיד. כן. יכול להיות שיקרה משהו אחר. כן. אבל זה הדבר הכי שאני יכול להישאר עליו. אין לי דרך, אין משהו אחר. אז רגע, אז קודם כל, אל תגיד יש לי שיטה שעובדת ב-97%, תגיד יש לי שיטה שעבדה ב-97%. שני דברים שונים. מה אמרתי? לא, כי אתה לפעמים שאתה מציע, תראה עכשיו, אתה אמרת יש לי שיטה שעובדה 97%. נכון. לפעמים כשאתה בא לך, אתה אומר יש לי שיטה שעובדת, זאת אומרת, אני גיליתי שיטה שעובדת 97%. לפעמים אתה מציג את זה שיש לך שיטה שעובדת 97%. הבנתי, עברנו את המשל הזה, היה באמפר. לא, אני מדבר על העיקרון, לא, רק כמו שאני אסתכל. עכשיו אני... אתה מדבר בעצם על אותו דבר, אתה מציג אותו מצד אחד ב-97%, אתה מציג אותו ב-50-50. האם מחויב שזה 97% או שאפשרי שזה 97%? אתה מציג אותו גם כהפסד. אז הוא אומר, אפשרי שזה 97%, כי בעבר 97% זה כבר הצליח. נכון. מה נסגר אצלכם? מה נסגר? אני שואל אם זה מעניין. ואם זה לא מעניין, אז מה? אז תשאל שאלות, שזה לא מעניין. אם זה לא מעניין, אפשר בחוץ, אפשר בחוץ, יש שם סיגריה. טוב, בוא נמשיך. איזה מורה קשיר, אחי. בוא נמשיך, עכשיו תקשיר. בוא ננסה להבין, אוקיי, אז מה חסר לך? אז למה אתה חושב שרובוט היה פועל אחרת? יש לי שאלה, בעבר, 97% מתוך 100 זה הצליח? כן. יפה. אתה חושב שרובוט היה מקבל החלטה אחרת ממך היום? לא. אמרת בהתחלה שכן. אמרת שאתה חושב שאם היית רובוט, היית היום פועל אחרת. אני לא יודע על איזה אלגוריתם. מה אכפת לך? תן לי לדבר איתך. מה שאתה רוצה לקבל החלטה... תקשיב, עכשיו יש לך אופציה להשקיע, ש-97% אתה מרוויח, 3% מפסיד. נכון. עכשיו, אתה היום אמרת שאתה מסתכל על ה-3% מפסיד ואתה משקיע לפי זה. לא לפי 97% מרוויח. נכון. יפה. עכשיו, אתה אמרת שאתה חושב שאם היית רובוט, אז היום היית פועל אחרת. אני פועל אחרת היום. לא, אם היית רובוט. אני פועל להם כמו רובוט, אבל במקום לקחת סיכון מקסימלי, אני לוקח סיכון מינימלי. יפה, והרובוט אתה לוקח את המקסימלי. מה שצריך לעשות, כן. אז אני רוצה שננסה לבדוק איך גורמים לך לעשות את המקסימלי. אוקיי, זה נושא השיחה, איך גורמים לך לעשות את המקסימלי. אוקיי.
אוקיי, אז בוא ננסה להבין, מה אתה חושב שרובוט היה, מה אתה עושה ומה אתה חושב שרובוט היה עושה? אתה משקיע לפי כמה שאתה מוכן להפסיד, והרובוט היה משקלט את הכל ומשקיע לפי כמה שהוא יוכל להרוויח. אני, שאני בא לבצע פעולה, אני אומר אולי, אולי זה לא טוב, אולי לא עכשיו, אולי עוד מעט, אולי מתחיל לי כל מיני אולי. והרובוט, מה הוא היה עושה? הוא עושה. למה? מה ההבדל? מה ההבדל? בוא ננסה להגיע שעה מסוימת, השיטה אומרת שבשעה מסוימת אתה מבצע פעולה מסוימת, אתה מבצע את הפעולה הזאת, זהו. אוקיי, עכשיו למה אתה חושב שהרובוט היה עושה אחרת ממך? לא היה מתרוצץ לו אולי, לא אולי לא הלך על סדן. לא, אתה מתכוון לומר לא, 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 תעצור, תעצור. טוב, תעצור. למה אתה חושב שהרובוט לא היה לו לחץ דם? זאת אומרת, למה לך עולה לחץ דם? כי אני... בגלל ספק. נכון. הרובוט לא מודע לספק? לא. אז זו תוכנה מקולקלת, זה לא אומר כלום. למה? זה כמו שתגיד, אם היה לי רובוט שהתוכנה שלו מקולקלת, הוא היה עושה משהו אחר. כי הרובוט לא משקלל את הספק. רובוט אמור גם לשקלל את הספק. נכון. למה? בהנחה של הרובוט יש, תראה. תקשיב, שאני בודק איך אתה היית מתנהג ביחס לרובוט, אוקיי? אנחנו חייבים להניח שלרובוט ולך יש את סך כל המידע ואת אותו מערכת שיקולים, בלי נגיד רגשות, תנטרל רגשות. אבל לרובוט, אם אתה אומר הרובוט לא מודע לזה שאולי הוא יפסיד, אז זה לא אומר כלום, זה כבר לא אינדיקציה לזה שהרובוט פעל. אני רוצה שהרובוט יהיה מודע למערכת השיקולים שלך ובכל זאת הוא יפעל אחרת, החלטה שכלית ולא רגשית. אז אני אשאל אותך עוד פעם. אם הרובוט היה מודע... לא יפעל אחרת, יפעל בדיוק כמו שאני פועל, רק ה... אז זה נקרא יפעל אחרת. מה? אז זה נקרא יפעל אחרת. רק שהוא היה שם יותר כסף, נכון? נכון. זה נקרא יפעל אחרת. האם הבנו שיפעל אחרת פירושו שם יותר כסף? כן. האם הבנו ששם יותר כסף זה נקרא יפעל אחרת? כן. לא, אז לא נחזור לזה כל פעם, אוקיי? הרובוט היה שם יותר כסף. עכשיו, למה הרובוט היה שם יותר כסף? כי הוא לא מודע לסיכון? נכון. אז זה אומר שהתוכנה מקולקלת. של הרובוט. אז זה לא אומר כלום. אז זה שהרובוט היה פועל אחרת, זה לא אומר כלום. זאת אומרת, ואם הרובוט היה מודע לכל הסיכונים, תראה, אתה אומר, אני נלחץ, לא יכול לעמוד במתח הנפשי. רובוט, אין לו בעל לעמוד במתח הנפשי. הוא היה משקיע את הכסף, יותר כסף. עכשיו, השאלה היא האם זה אמיתי. עכשיו, כי אני טוען שיכול להיות שהרובוט, אתה מתכוון לומר מישהו שלא מודע לסיכון. נכון. אז זה לא רובוט מחושב. הרובוט צריך להיות באותה עוצמת סיכון שלך, ושהוא יפעל אחרת כי הוא לא מפחד לקדמות. רובוט שאין לו את האלמנט הזה. אה? רובוט שאין לו את האלמנט הזה. אין לו איזה אלמנט. שהוא לא יודע את רמת הסיכון, או שלא אכפת לו להיות במצב של סיכון. זה לא שהוא לא יודע את רמת הסיכון. תקשיב, יש רובוט שהוא לא יודע מה רמת הסיכון. יש רובוט שהוא יודע מה רמת הסיכון, אבל לא מפחד לעמוד בלחץ נפשי גבוה. כן, לא נכון. לא, כי הוא לא מפחד למות, נגיד, כי הוא רובוט, הוא לא מפחד למות בהתקף לב. רובוט שלא מפחד למות בלחץ נפשי גבוה. יפה. אז אתה אומר, ככה, שאם אתה תיקח את סך כל המידע שיש לך בראש ותכניס לרובוט, אז הרובוט, בגלל שהוא לא מפחד לקבל התקף לב, אז הוא יפעל אחרת ממך, הוא ישקיע יותר כסף. יפה. עכשיו, אני... בדיוק ככה, בדיוק ככה. הנה, ניסחנו יפה. זה לא בדיוק נכון, אבל. למה זה לא נכון? כי אם העברת את כל המידע שלו, אז כל המידע. לא, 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 את כל המידע על העסקה, על הביצוע העסקה, לא את כל המידע. לא, נתונים, נתונים. את כל הנתונים על השוק, על הסיכון, יחוז, הסתברות, עלות, תועלת, הכל, הרובוט השקיע יותר כסף ופחות, למה? כי הוא פחד לקבל את זה. תפס את זה, לא, אני לא חושב לך עד שאני תפסתי את זה? כן, למרות שאגב, זה הפך חישובים, אבל יש אלגוריתם בתוך. עד שהבנו שתפסתי את זה, עד שהצלחתי לדבר בשפה שלך. אני בהצלחה כבר הבנתי את זה, בשפה שלך אתה צריך שהם ימחישו לך את זה, אבל אתה תפס את השפה שלך. לא, אני לא שם. לבוא את עצמו, מי שמכניס אותה, אלגוריתם של מישהו של בן אדם, נניח. ובאחוזים האלה יש גם את האלמנט של הסיכון. תקשיב, עוד פעם, השאלה היא פשוטה. עסקה מסוימת, לבצע או לא לבצע? ובאיזה סכום לבצע? שזה בעצם אותו דבר, כי הכוונה היא לבצע את זה מעבר לסכום מסוים. אז הוא משקיע X, ומעבר ל-X לא מבצע את העסקה. והרובוט מבצע גם את העסקה של המעבר ל-X. יפה. עכשיו, אתה אומר שאם לרובוט היה את כל התנאים של השוק, בדיוק כמו שלך, הרובוט היה משקיע את העסקה ואתה לא. לא, אני משקיע 10 שקל, הוא היה שם 100 שקל. אני מסביר לך את ההבדל. אז הנה, רגע, שאלת שאלה? אני אתן לך את התשובה. תקשיב, אני מסביר לך מה הוא לפחות חושב שההבדל. הנושא פשוט, יש מניה. המניה הזאת עכשיו, הוא משקיע 100 שקל. הוא אומר, אתה יודע, אם הייתי רובוט, הייתי משקיע 200.
למה? למה הרובוט עושה, למה הוא עושה עסקה של 100 והרובוט עושה של 200? הוא אומר למה? כי הרובוט לא מפחד למות מהתקף לב מהלחץ הנפשי של הסיכון. הוא אומר, אבל אני מפחד למות מהתקף לב מהלחץ הנפשי של הסיכון, לכן אני לא מסתכן, למרות שאם הייתי רובוט הייתי משקיע את הכסף. נכון. הבנו את זה? כן. הבנת את זה? כן. עכשיו אני טוען שהוא לא מבין מה שהוא מדבר. לא. מה? לא. כן, בוא נבדוק עכשיו. אוקיי. אוקיי. למה? עכשיו תקשיב, רובוט, מה אמור לדחות אותו? מרוויח או מפסיד, נכון? נכון. עכשיו, אתה אומר שבמערכת שיקולים קרה, הרובוט אמור להשקיע את ה-200, לא 100. נכון. אלף, בוא נקצין אלף מול 100? לא להקצין, אלף מול 100. יפה, הרובוט ישים אלף, אתה שם 100. נכון. יפה, והרובוט ישים אלף. כן. עכשיו, הרובוט שם אלף כי, ומה האינטרס שלו להרוויח? נכון. יש לכם את אותו אינטרס. נכון. אבל למה הרובוט שם אלף? מה הוא? למה הוא שם אלף? כי במערכת שכלית הוא אמור להרוויח מהאלף. אם הוא עושה את אלף הוא ירוויח. נכון? יפה. עכשיו למה אתה לא שמת אלף? למה אתה שם רק 100? כי אם אני אפסיד לפי המאה זה לא יגרום לי להתקף. כי אם? אם אני אפסיד לפי המאה זה לא יגרום לי להתקף. אם אני אפסיד לפי האלף אולי כן זה יגרום לי להתקף. תעצור פה, אתה מפקשש משהו. בסוף ההתקף לב הוא לפי הסך הכל. אתה פשוט דופק את עצמך, בדיוק מה שאמרת שאתה לא יכול להגיד לבן אדם, אתה מסבר את עצמך. אוקיי. הסיבה שאתה לא מצליח להרוויח, זה בדיוק כמו אותו סיבה שמה שרשמנו קודם, זאת אומרת, אני לא יכול להתחייב לו שכי אז הוא לא ישקיע בהמשך, לא תהיה לו מוטיבציה. הלב הזה מולבש בצורה אחרת. אוקיי. עכשיו בוא תסתכל. אם אתה, מה ההבדל בעצם בינך לבין הרובוט? אז למה הרובוט כן? אם שניכם אמורים להביא רווח, הרובוט ואתה אמורים להביא רווח, והרובוט השקיע, זאת אומרת שבנוסחה המתמטית, אתה טוען, שמבחינה מתמטית, נוסחה שווה, שים את הכסף. נכון. ואתה אומר, למרות שנוסחה אומרת, שים את הכסף, לא יכול לשים את הכסף. נכון. מה ההבדל? שהרובוט יש לו אולי פרספקטיבה רחבה, ולך יש פרספקטיבה מצומצמת. אומרת, הרובוט עושה את החישוב של כל המאה העסקאות, רואה שהוא מרוויח בסך הכל, הולך לשם בשקט. כי אם הרובוט היה עושה את החישוב של כל המאה העסקאות, ורואה שיש סיכוי שהוא יפסיד את הכסף, הוא גם לא משקיע. נכון? רגע, נכון? נכון. אתה מפספס אלמנט אחד של לחץ. אין אלמנט כזה שקוראים לו לחץ. הנה, עכשיו אני מראה לך שאין אלמנט כזה. איך תקרא לו? שיגעון. שיגעון, אז שיגעון. אין לחץ, אין דבר כזה לחץ. אבל אני טוען שהאלמנט של הלחץ הוא לא אמיתי, אין אלמנט כזה אמיתי. לחץ נובע מחוסר אינפורמציה. אם אתה לחוץ, גם הרובוט צריך להיות לחוץ. לא, לפי דעתי לא. הלחץ שלו הוא נובע מרגולציה, לא יכול להיות משקיע. מה מלורש במה שהוא אומר? הוא אומר, הלחץ נובע מרגולציה. מה זה אומר? הרגש הוא לא תואם את השכל. לא נכון, רגש ושכל זה אחד, לחץ משקף תהליך שכלי. אם שתיים ניזונים מאותה אינפורמציה, אז מה הקטע הזה שהוא לא ישקיע באותו... אני לא אומר שהוא מפסיד, אז למה שירגיש לחץ? הרובוט מרגיש... אם הוא בטוח שהוא מנצח, למה שירגיש לחץ? אז פה הוא משבש את עצמו בקטע שהוא מתבלבל בנתונים להשקעה, כי הוא בלחץ. הרובוט עובד על זה בצורה בחירה, יש לו נתונים, מעבד אותם, יש סיכוי שם, אין סיכוי לא שם. אין לו שום משהו. גם הרובוט לא רוצה להרוויח, לא רוצה להפסיד את האלף. נכון, הרובוט רוצה להפסיד את האלף? לרובוט מותר להפסיד אגורה? לא. אסור לו אגורה אחת להפסיד, נכון? נכון, הרובוט אסור לו להפסיד אגורה, נכון? לא, לא אסור לו. ובכל זאת, לא, מבחינת ההגדרה של התוכנה. בהגדרה של התוכנה. אסור לו להפסיד אגורה. בהגדרה של התוכנה כתוב על כל אחד כמה מותר להפסיד. יש הפסדים. כמה מותר להפסיד. כתוב לו, אתה בסוף החודש צריך להביא ככה. זה מה שכתוב לו, אתה בסוף 100 עסקאות צריך להביא. בסוף אתה צריך להרוויח X. נכון. יפה, והוא משקל, בסוף אני מרוויח X, הוא עושה. נכון. אז למה אתה לא עושה את זה? מה ההבדל? אני עושה את זה. לא, אבל למה אתה לא משקיע אלף? למה אתה לא משקיע את האלף? לפי המחשבה שלי? עכשיו אתה תראה איפה אתה מטעה את עצמך. אוקיי. מה אמרת קודם? אמרת, בעבר זה הרוויח 97%. נכון. נכון? נכון. יפה. ומה אמרת? אני לא יודע מה יקרה בעתיד. נכון. אז למה אתה חושב שהרובוט צריך לשים אלף? גם הרובוט לא צריך לשים אלף. מה, יש לי שאלה, בעבר זה 97% הרוויח? כן. מה הסיכוי לכך, מה אתה חושב,
שהסיכוי לכך שהעתיד יחזור על העבר. מה הסיכוי? כן. כמה הסתברות אתה חושב? כמה אחוז סיכוי שמה שקרה בעבר משקף את מה שיקרה בעתיד? 97%. זאת אומרת שמבחינתך יש שיטה, 97% ש97% אני ארוויח בעתיד. כן. אז זה אומר ש80% תרוויח בעתיד. זה אומר ש100% ש80% תרוויח בעתיד. כן. אוקיי. אבל יש לי את המחשבה שאי אפשר לחזות את העתיד. תקשיב, רגע, אי אפשר לחזות את העתיד? כמה אחוז, כמה משקל אתה נותן למחשבה הזאת? תקשיב, הרובוט, אתה מתכנת אותו, נכון? אני אחד, שנינו יודעים שאתה יכול באמת לתכנת רובוט שעושה לך את הפעולות. לא, בזה אי אפשר, לא אפשר. אי אפשר? תגיד, אתה לא יודע איך, אל תגיד אי אפשר. מה, אתה מכניס את ה... אל תוציא מהפה שלך את המילים אי אפשר. תגיד, לא יודע. אי אפשר. כאילו, אין הטכנולוגיה כזאת, אפשר לעשות אותה. אז אל תגיד אי אפשר. תגיד, אתה כרגע לא יודע איך, אין לך כרגע איך לעשות. ברור שאפשר, אם תרצה, נעשה לך, בסדר? אתה יכול להשתמש בזה שאני... אני אקריא לך מישהו יביא לך את התוכנה. כן, אבל אי אפשר, בקיצור. אה? אי אפשר. טוב, למה אתה מתעקש? על הפרצים להגיד אי אפשר, תישאר באי אפשר. אתה זוכר מה המוסר הסכם שלמדת מהדו-שיח איתו? עכשיו אני אזכיר לך, שאמרת לא להגיד אי אפשר, אתה לא זוכר? שמר, אבל זה לא הגיוני, אני לא יכול לקבל את זה, זה לא הגיוני. נכון לעכשיו, אי אפשר, עוד שבועים. נכון, בסדר, אז תגיד נכון לעכשיו אי אפשר. נכון לעכשיו אפשר, אולי עוד שבועים אפשר. יפה. יפה. עכשיו בוא נתקדם. אם לרובוט יש את כל המידע שלך, אתה פה משהו מטעה. משהו פה אתה לא סגור על עצמך, שממנו נובע כל הבלנן. לפעמים אתה אומר... בעבר זה הצליח, אני לא יודע מה יהיה בעתיד, אי אפשר לחזות את העתיד. נכון. ואז אתה מסתכל על ה-3% הפסד, ואז אתה אומר, אולי אני עכשיו אפסיד. ולפעמים אתה אומר, לא, 97% שזה הצליח 97%. עכשיו, הרובוט, אתה חושב שהוא אמור לקבל החלטה, לפי ה-97% זה הצליח 97%. ואתה מקבל את ההחלטה לפי שאתה חושב שזה רק בעבר היה 97%, ועכשיו אולי זה ייקשר. אוקיי. מה אתה מבין? אז זאת אומרת שאתה לא פועל לפי אותו מערכת חוקים. זה לא שהרובוט לא מפחד לקבל את כאב לב. אתה פשוט מתו, פשוט זה שתי נוסחות, שני תרשים זרימה שונים. נכון. אתה מבין את ההבדל? כן. זה לא שזה אותו תרשים זרימה, אותו שכל, רק שהוא יש לו רגש שמפריע לו. לא. זה שני שכלים שונים. יש שכל אחד שאומר, תקשיב, אפשר לסמוך על העתיד לפי העבר. אז הבעיה שלי זה השכל שלי. לא, אני טוען שגם רובוט לא היה פועל אחרת ממך. גם הרובוט, לא, אני, תראה, אתה הצגת את הדברים, כאילו תקשיב, אם הייתי שם את הנוסחה שאתה פועל לרובוט, הרובוט היה פועל אחרת, כי הוא לא מפחד למות מתקף לב, נגיד, מהלחץ. אוקיי, זה מה שאמרת בהתחלה. שאם אני אקח את התרשים זרימה שלך בראש, ילביש למחשב, המחשב עושה אחרת, כי המחשב לא מפחד למות מתקף לב מהלחץ. זה מה שאמרת. אוקיי. נכון, אמרת את זה? ואם זה לא רובוט, ואם זה בן אדם אחר? לא, לא משנה, בוא נלך לרובוט כרגע. עכשיו, מה שאני טוען... אז אנחנו לא יודעים, או שהוא יפחד לקבל את כיף לב או שלא. לא יודעים. אז תלוי ברמות הפחד שלו, נכון? נכון, זה מה שטענת. מה? זה מה שטענת, אבל אני טוען שהטענה הזאת היא לא נכונה. למה? כי אתה לא שמת אלף, לא בגלל שאתה מפחד לקבל את כיף לב, בגלל שיש לך תרשים זרימה אחר, שאם היית מזין אותו לרובוט, גם הרובוט לא שם אלף. אתה אומר שמה שהיה בעבר, אתה אומר שמה שהיה בעבר לא משקף את העתיד. אבל אם אני לוקח רובוט ואני לא מכניס את כל הפרמטרים שמוכנסים... זה לא אומר כלום, זה לא אומר כלום. מה זה לא אומר כלום? אבל אני לא לוקח רובוט בשביל... אני מנסה להראות לך שאתה רובוט, אתה לא פועל בגלל שאתה מפחד, אתה לא שמת אלף, לא בגלל שאתה מפחד לקבל את כפנר. אתה לא שמת אלף בגלל שבצורה שכלית, הגיונית וקרה מדויקת, אתה מבין שיש פה סיכוי מאוד גדול שאתה תפסיד את זה ושזה לא 97% הרוויח. אני מנסה להראות לך שהבעיה שלך היא לא רגשית. יש פה בעיה בהבנה של המנגנון. אתה תמיד, כשאתה מדבר איתי, אתה תמיד אומר, תראה, יש לי פה איזה משהו שאם אני רק אשתרע מהפחד, אני זה וזה. אני אשקיע. אני מנסה להראות לך שהבעיה שלך היא לא רגשית. הבעיה היא לא רגשית, יש פה בעיה ברציונל. אוקיי, אז אני אשקיע את זה. רגע, קודם כל תבין את זה. אוקיי.
אני מנסה להסביר לך מה הרציונל השכלי הקר שעומד מאחורי זה שאתה לא שמת אלף. מה הבנת? שהחלק מהתרשים זרימה שיש לי בראש, אז המשקל שאני נותן לזה שאני לא יכול לחזור לעתיד וכולי, יש לזה משקל גבוה, הרובוט הזה מתפקד בצורה הזאת. יפה. עכשיו זאת אומרת שאת, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. כן. האם על סמך מה שהבנת עכשיו, אתה חושב שאתה פועל בצורה אופטימלית? כן. אוקיי. באמת? לא, אני מסתובב, זה לא מצחק בעיניי. זה לא, אני לא אוהב את זה. אוקיי, אתה לא אוהב את זה, אבל תתרכז טוב טוב מה ששאלתי, ומותר לך להגיד כן, מותר לך להגיד לא, ומותר לך להגיד גם לא יודע. אם זה הפרמטרים של האינטרוס? רגע, שמעת, מותר לך להגיד כן, מותר לך להגיד לא, ומותר לך להגיד לא יודע. אוקיי. אוקיי, עכשיו תקשיב עוד פעם. האם אתה חושב שרובוט היה פועל אחרת ממך? אם היה לו את כל הנתונים שלי? כן, נתונים, לא רגשות, רק נתונים. כן, היה פועל אחרת. במה? בזה שאת השיקול שאני מכניס בו 50% בתרשים זרימה. איפה אתה מכניס 50%? שאני לא יכול לחזות את העתיד. כן? לא הייתי מכניס את זה לרובוט. אז יש לו מידע אחר. מה זה לא הייתי מכניס את זה לרובוט? אז אתה יכול כמו לקחת קרקע כזה זרוק לפח. לא, אבל אני מדבר בהנחה שלרובוט יהיה את כל הידע שלך על המצב. אז אתה יודע לך, אז אם שזה יהיה כל הידע, אז הוא יתרשם לו כמוני. לא, אבל אולי הוא עם לו רגשות. אני מנסה להראות לך, אני חותר למשהו מסוים, אתה טוען שתשתחרר. אז אני אומר לך, רגע, תקשיב. אני רוצה לנסות להראות לך, להסביר לך את המצב. אתה טוען שאם לא עליך פחד, היית פועל אחרת. נכון. ואני מנסה להראות לך, שאו שאני אציא אותך מהפחד הזה, או שתבין שהפחד הזה הוא לא סתם, שאתה אמור להמשיך לפעול לפי הפחד. אוקיי. אני בסוף אביא אותך לאחד בשניים. או שאתה לא אכפת יותר מהפחד הזה, או שאתה לא אומר יותר אם לא היה לי פחד הייתי פועל אחרת. אתה אומר, הפחד הזה הוא לא פחד, הוא שכל. אז אני שואל עוד פעם, אם אני לוקח את סך כל המידע שלך ומכניס אותו לתוך מכונה שאין לה את הפחד, עשינו X, ניטרלנו לו את הכפתור של הפחד, אין פחד. אתה חושב שהוא היה פועל אחרת? לא. אתה מבין מה אמרת עכשיו? אם אני לוקח את כל הנתונים שיש בי, את כל מה שאתה יודע על השוק, על המצב, על העולם, על הזה. בלי האלמנט של הפחד? בלי האלמנט של הפחד? הוא פועל בצורה אחרת. אחרת. במה פועל אחרת? שהוא שם. היה מגניב את הנפח של המסחר. למה? למה הוא? לא. זה מה זה היה נותן? זה אתה ענית לשאלה. אתה ענית לשאלה מה זה היה נותן אם הייתי פועל אחרת. אני שאלתי במה הוא היה פועל אחרת? שהוא היה משקיע יותר? כן. יפה. למה אתה לא משקיע יותר? בגלל הפחד. נכון. מה יש מאחור? מה אתה מפחד שמה? שאני לא מוכן לספוג אפילו הפסד אחד. למרות שיש 3%... רגע, אתה לא מוכן לספוג אפילו הפסד אחד. אפילו הפסד אחד. עכשיו, בוא ננסה להבין. למה אתה לא מוכן לספוג אפילו הפסד אחד? רגע, והרובוט כן מוכן לספוג הפסד אחד? כן. מה ההבדל? למה אתה לא מוכן לספוג הפסד אחד? הוא כן מוכן לספוג הפסד אחד. למה? הוא מוכן אפילו לספוג 100. כי הוא יודע שבסך הכל הוא ירוויח. נכון. עכשיו, אבל מאחר שהוא לא יודע מתי הוא ירוויח, אז הוא לוקח את כל התקציב, מחלק אותו ל-100, אז הוא ירוויח. זה גם מה שאני עושה בכל מצב. כן, אבל אתה לא משקיע כמו רובוט, אתה משקיע סכומים יותר נמוכים. אבל אני מחלק את זה ל-1,000. זה לא משנה. זה אותו דבר. זה כמו עשיתי 3 עסקות באותו יום. זה אותו דבר. עכשיו בוא נמשיך. אם אתה מחלק את זה ל-1,000, אני כאילו מנסה, אני מנסה להוציא ממך החוצה שתגיד לי, הרובוט היה עושה ככה, כי אם אני עושה אחרת בגלל סיבה כזאת וכזאת. הרובוט אתה אומר היה שם 1,000 ואתה שם 100. הרובוט היה שם 100 ואני שם 1,000. הפוך. לא, הרובוט היה... אוקיי, אני חשבתי להתחלק את זה, אוקיי. לא, הבנתי, סבב, הרובוט היה שם 1,000 ואתה שם 100. כן. אתה אומר, כי הרובוט מוכן לספוג הפסדים, ואתה לא מוכן לספוג אפילו הפסד אחד. אמת. עכשיו, מה ההיגיון שיש מאחורי לא מוכן לספוג הפסד אחד? כן, אני אגיד לך מה מטריד אותי. כשעושים את הבדיקה בכלל בתחום הזה, אז בודקים כמה הפסדים רצופים היו. למה בודקים את זה? כי אם היה נניח 5 הפסדים רצופים... מי בודק? מה זה בודקים? אני בודק. תגיד, אני בודק, אל תגיד לי בודקים. אני אומר לך את השיטה שלנו, גם בשוק ההון, איך נהוג לבדוק? נו. אם יש 5 הפסדים רצופים או 10 הפסדים רצופים, אתה יודע שאם אני עכשיו
חטפתי 9 הפסדים, אני צריך להיכנס לעסקה הבאה, הרמת ביטחון שלי להיכנס לעסקה הבאה, כבר להיות נמוכה. הרוב הוא תיקח את השקלול של כל העסקאות. ולמה שאתה לא תיקח את השקלול של כל העסקאות? אני גם צריך... רגע, סליחה, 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 כל מי שעובד בשוק ההון הוא משוגע? לא. כן. כולם משוגעים? מה משוגע? לא כולם משוגעים. תקשיב, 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 תקשיב. כשאומרים לך, תקשיב... על הסנט. כשאומרים לך, אם הפסדת 9, אתה מפחד להיכנס בעשירית, יש סיבה. אם אתה רוצה להרוויח ברמת העסקה הבודדת, אז אתה אומר, אני כבר 9 הפסדתי, מה הסיכוי שאני ארוויח? אבל למרות שאתה יכול להיות, אולי 9 הפסדתי, אולי עכשיו יש סיכוי יותר גדול שאני ארוויח. נכון. יש גם הפוך. אבל אתה אומר שאתה יודע ש-100% מתוך 100 עסקאות אתה 97% תרוויח. נכון. נו, אז מה אכפת לך שהפסדת 9? אתה אמור, זה מגדיל את הסיכוי לכך שאתה מתקרב לעברים. אז אמרתי לך שאני מסכים איתך, אני לא יודע למה אכפת לי. אז אנחנו בודקים עכשיו, אתה רוצה שנבדוק? כן. אז אנחנו בודקים. אם היית מוציא לי, אז אני עושה את זה כאן. אנחנו בודקים עכשיו. לא, או שאתה עושה את זה כמו רובוט, או שאתה מבין שגם הרובוט לא עושה כמוך. אוקיי. אתה מבין? יפה. עכשיו בוא נשאל, עכשיו בוא ניכנס לדוגמה ספציפית. עכשיו שעה 7 בבוקר. כן. במחשב אתה צריך לכתוב 1,000 או 100? כן. אתה כותב 100. זאת אומרת, אם היה פה מחשב, היה כותב, היה מוסיף עוד 0. נכון. למה אתה... היה עושה עוד במנטר... לא שלו. היה עושה עוד במנטר על ה-0. עכשיו, למה אתה לא לוחץ עוד פעם? אני רוצה שתיקח את כל מה שיש לך בראש באותו רגע ותוציא החוצה. אתה מבין מה אני אומר? אתה עכשיו מקיש 100, ואתה אומר, רגע, עוד 0? או רק 100? 100 ונטר או 1,000 ונטר? אני לוקח איתו תהליך של פחד, אומר לו, הנה, בוא ניכנס בדיוק לרגע שאתה צריך לחוץ ונטר. מה יש לך בראש באותו רגע? בדיוק, נראה מה יש לך. אני אגיד לך, אני אגיד לך. הוא לא מוכן להפסיד אפילו פעם. לא, שהוא יגיד, שהוא יגיד. אני אגיד לך, יש לי... רגע, ומה שקורה זה שאצלנו יש לנו מצב פשוט, כי כל מה שהוא יגיד לי, אני אגיד לו, אז למה המחשב עשה אחרת? ואז בסוף או שהוא יגיע למסקנה שהדרך שהוא פועל היא נכונה, או שהוא יגיע למסקנה שהוא צריך לפעול אחרת. אין אפשרות נוספת. תבין? כן. בסוף, או שאתה יגיע למסקנה שוואלה, אני פועל בדרך אופטימלית, שאתה פועל בדרך אופטימלית ואז תהיה שלם עם עצמך, אז לא תחשוב כל הזמן שאם רק לא הייתי מפחד. אוקיי. אתה נותן לחיצה, למה לא נוחץ על האפס? השיקול שלי... לא, מה עובר לך בראש? עשית את האפס לפני האנטרים. תעצור. מה זה אומר? רמת הלחץ שעומד להיכנס אליה. ממה זה נובע הלחץ? רגע, איזה לחץ? תחושה פנימית. לא, רגע. זה, אתה ענית על השאלה, מה זה לחץ? כן. לא שאלתי מה זה לחץ. אני אומר, איזה לחץ? לחץ של מה? זאת אומרת, אם אני אכתוב עוד אפס ויעשה אנטר, אז אני לחוץ מזה ש... מה יקרה? כן? מזה של מה יקרה? מה יקרה? לא, מה אתה חושב? מה אתה מפחד שיקרה? עכשיו יש לי שאלה. יכול להיות שהוא גם עכשיו יש לי שאלה. קצר, אחי. מה? יכול להיות שהוא מתוקצב קצר גם. לא, אז גם הרובוט היה צריך לפעול אחרת. נכון. יכול להגיד אין לי מימון, הוא לא אמר לי מימון. לא יש לי את המימון ואני מפחד להפסיד עכשיו. הוא לא אמר לי מימון, הוא לא אמר, יש לי את המימון ואני מפחד להפסיד את הכסף. כמו בן אדם אומר, אני יודע שאני הולך למות, אני מפחד למות קודם. זה התשובה? חכה רגע, אין תשובה. הוא בנה עליו בחוץ. תקשיב. אז עכשיו קופץ על האיסטר, עוד כמה פתרים ללמוד. תקשיב. תקשיב רגע, תקשיב. אם אתה עושה אפס, מה אתה מפחד? שמה יקרה? שתפסיד. כן. נכון שאתה תבוא בבוקר, אין 1,000. נניח אין 1,000. מה יכול להיות שמה? תקשיב, בוא ננתח בדיוק, מה אתה מפחד? שאם תעשה אפס, מה יקרה? עוד אפס, מה יקרה? שמה יקרה? שמה, שתבוא למחרת ויהיה 500 נגיד? דבר, דבר, למה נניח? דבר, מה האמת? אני רוצה שאני רוצה לדבר בשפה שלך כדי שזה יהיה לך בדיוק על המקרה. שמה יהיה, במקום 1,000 יהיה כמה? 400. לא, 900. תחיל 10, 10% מה... אתה מפחד שבמקום 1,000 יהיה? 900. יפה. עכשיו, אם אני לוקח בדיוק את המחשב, אתה אומר, המחשב היה כן עושה 0. נכון? המחשב היה עושה עוד 0. כן. אבל אם אני שואל את המחשב, למה המחשב שם עוד 0? מה, הוא לא מפחד שמחר... הוא לא יודע שמחר יכול להיות 900? לא,
מה התשובה? גם עכשיו אתה שמחר יהיה, יכול להיות אולי 900. כי מחרתיים יכול להיות שיהיה 500. לא כי אולי, מה זה אולי? אולי זה קזינו? זה מחשב של הקזינו? כל יום לא. זה הגלגל, לא... לא, לא. לא אולי, אנחנו לא... צריך להבין על מה מדובר, זה לא ככה פשוט. לא משנה. ההסכמתי לנוססת על זה הזמן. כמו שהזמן מתקצר, אתה מרוויח כסף. אז זאת אומרת שאם עבר יום, עבר יומיים, כל יום אתה מרוויח כסף. אני צריך לסוף את הדבר החדש שאני לא מתעמק בו. אתה אמרת, בסך הכל הסופי, אני ארוויח. בכל שהזמן מתקצר, רמת הסיכון יורדת והרמת המתח. לא רוצה את המתח עכשיו, לא רוצה את המתח, מתח לא מעניין אותי מתח. אז לפי מה שהוא אומר, הוא כן צריך לשים את האפס. אבל גם הוא יודע את זה. אז למה הוא לא שם את זה? זה מה שאני מנסה לבדוק. למה שהוא כבר יש לו את התשובה? אבל הוא בכל זאת לא שם. זה דומה שאתה תגיד, תן לי עכשיו 1,000 שקל, בבית אני אחזיר לך. אז זה לך כפול. יחזיר לך כפול. אז אני אתן לך, אבל אני לא בבית, אני אתן לך כפול. אני רוצה לשאול שאלה אחרת, אני רוצה לשאול שאלה אחרת. תגיד לי, מבחינת אחוז רווח, המחשב השקיע 100. ב-100 עסקאות, כמה היה נשאר לו אחרי 100 עסקאות? לא הבנתי. כמה אחוז תשואה יש לו? עכשיו המחשב לקח 100 שקל, יצל אותו על 100 עסקאות. עכשיו בסוף, בסוף הדרך, אחרי 100 עסקאות, אמרת 97% הוא הרוויח. עכשיו 200 אחוז. 200 אחוז. זאת אומרת, אתה אומר, אני עכשיו שם 100, אחרי 100 עסקאות קיבלתי 200. כן. מיליון דולר אני משקיע מחר. אז יהיה בטוח, אני אשקיע את זה על 10-10. אבל נקנה לה משהו, אני עובד פרטי. עליו אני לא סומך, הוא ייקח את השניים, ואשקיע שבעה, לא הוא רוצה. יהיה לו 4, לא, חכה, רגע, לא התקפלתי, צריך את 4 להשקיע 8. תביא לי גרנטי, כל מיני סיפורים. גרנטי. טוב, עכשיו אני שואל, מה רמת הוודאות שאם אני משקיע, אני כבר רוצה כבר לקחת אותך לזה. מה רמת הוודאות שאם אתה משקיע את ה-100 שקל ב-100 עסקאות, אתה בסוף... בוא נהיה פרקטים, אחרי כמה זמן הוא קיבל את ה-200? אחרי חודשיים. איך הוא עשה? הוא עשה 100 עסקאות בחודשיים? הוא עשה 60, 40 עסקאות. לא, אבל מה הוא 100 עסקאות צריך? לא, זה 40 עסקאות. אחרי 40 עסקאות הוא עושה את זה. אוקיי, זאת אומרת חודשיים, זאת אומרת אני מכניס 100, תבואו את חודשיים, מוצא את ה-200. אז זה הרבה יותר מ-100%. מה זה? זה 100% תשואה. זה 100% אחוז, אחי. זה הרבה יותר, כי זה גם בחודשי. תלוי כמה כסף אתה משקיע, אתה יכול להשקיע גם 1,000? לא, לא, אבל באחוזים, זה יישאר אותו פער אחוז. לא, לא. ואם תשקיע 1,000? לא, אם אתה שם 100 שקל, אתה יכול להשקיע 100 שקל. כן. אתה יכול לקחת עם אותו 100 שקל לחוז ולהשקיע של 1,000 שקל. כאילו אתה משקיע ברמה של 1,000 שקל, ואז בוא חודשיים, אתה תקבל 2,000 שקל על 100 שקל. אז הסיכון גדל? מה? לא, אתה לא יכול להפסיד יותר מ-100 שקל. אתה לא יכול להפסיד יותר מ-100 שקל אחר? אז למה לא כולם מראש שמים 100 על 1,000? למה לא כולם מראש שמים 100 על 1,000? כולם מראש שמים 100 על 1,000. אז למה לא מיליון? מה? אם אפשר... כי זה מוגבל, השוק הזה מוגבל. בסדר, בסדר. עכשיו אתה חוקי משחק שלו. טוב, אוקיי, המינוף PX. נכון. אוקיי, עכשיו אני שואל עוד פעם. מה הסיפור? אתה אומר, אני לא שם עוד אפס, כי אולי מחר אני אפסיד. מינוף הכוונה להכפיל. תשקיע 100, אני אתעשה כאילו השקעת 1,000. נכון. אתה קבל את הבנק הבנקות שעשו את עסקה. אוקיי. מקסימום הפסדת את הקרן. אתה לא יכול להפסיד את הזה. עכשיו תסתכל. אתה מפחד שתקום בבוקר ותראה במקום 900, במקום 1,900. נכון. עכשיו, אם אתה כל יום שם 1,000, במשך חודשיים, אז כל יום זה פחות 100... רגע, לא יודע מה כל יום, עזוב אותי מכל יום. אתה יודע שבעוד חודשיים, אם אתה פועל חודשיים רצוף, כל יום שמת 100, עשית מינוף 1,000, אוקיי? המינוף לא עלה, על מישהו אחר. כן, עוד יותר, אני אומר עוד יותר. על זה שזה מסובב, על זה שמסובב... נכון, נכון. הוא אומר לך, אני אומר לך 1,000. נכון. זה בדיוק כמו בקוביות. אני יודע, אני יודע. אתה יודע, אני לא חייב לעשות. כן, יודע. אני לא משנה, בוא נמשיך עכשיו, בוא נמשיך, בוא נמשיך. אתה עכשיו יודע שאם אתה עושה את הפעולה הזאת בעוד חודשיים יהיה לך מינוס 4,000 שקל. איך יהיה לך מינוס? אם הפסדת כל יום 100 על 1,000, אז יש לך 20 יום בחודש. רגע, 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 אבל איך אתה יכול להפסיד? אבל אמרת שמרוויחים. לא, אמרת בהנחה שכל יום אתה מפסיד את 10% האלה. אבל למה שכל יום תפסיד? לא, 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 לא. אוקיי. אתה יום חדש. כן. חדש, ישבת על המחשב. כן.
עכשיו אתה במקום לעשות 100, שם 1,000. אתה אומר, אולי אני אקור בוקר, אני ארד 900, נגיד. לדוגמה, אבל אתה יודע שאם תעשה את זה רצוף חודשיים, בסוף החודשיים אתה מקבל להרבה כסף. נכון. אז למה אתה לא עושה את זה? כי אני רואה את ההפסד, אני לא רואה את הרווח. יש לי שאלה. קנית פעם משהו לבית? כן. מה קנית? לבית. זה לא לבית, זה לעצמך. עכשיו שלחת לחנות, שלחת לחנות, נגיד קנית גרביים, עכשיו הלכת לחנות, שילמת כסף, הפסדת כבר את הכסף, עכשיו הגרביים עוד לא השתמשת. עכשיו אתה אומר, אולי כשאני אגיע לבית הגרביים הולכו לאיבוד. אז לא נקרא את הגרביים, אתה אומר, הנה, הפסדתי את הכסף. אומר, לא, אבל הנה, הגרביים אצלי, השתמש בהם מחר, השתמש בהם עוד חצי שנה. נו, אז מה ההבדל? אתה קונה מוצר, אתה חושב שאתה קונה משהו, משווים, אתה נותן למישהו הלוואה, נותן לך את הכסף בסוף החודש. מה ההבדל? אתה תענה את התשובה. פה אני לא מקבל את הגרביים, פה אני צריך לחכות חודש עד שאני מקבל את הגרביים. סליחה, פעם הפקדת כסף בבנק? הפקדת פעם? הייתי קטן. יפה, הפקדת. בסדר, אוקיי. הפסמת את הכסף, אמרו לך בעוד שנה ניתן לך סכום פלוס, נכון? אבל אתה מפסיד את הכסף, תבין, אתה לא יכול להשתמש בכסף עכשיו שנה, אין לך כסף. נכון. נו, אז איך עשית כזה פעולה? אתה אומר, אז מה? אבל אני רואה בוודאות שיהיה לי בסוף התקופה את הכסף, נכון? נכון. נו, אז אם אתה רואה בוודאות שבסוף התקופה לך את הכסף, אז מה אתה מפחד לשים את הכסף עכשיו? כאילו, אז מה אם תפסיד מחר? אז מה? אבל אתה יודע שבסוף החודשיים אתה תרוויח, לפי מה שאתה אומר. נכון. נו, אז מה הבעיה? לא, יש כאלה שני כנראה. או שהוא לא בטוח שהוא ירוויח, או שהוא לא פועל נכון. או שהוא כן ירוויח, הוא רק לא מבין שהוא הולך להרוויח. אז אני רוצה להבין מה. זה או שהוא לא בטוח שהוא ירוויח, או שהוא בטוח שהוא ירוויח, והוא לא זוכר שהוא בטוח שהוא ירוויח. לא בהכרח שלא בטוח שהוא ירוויח. הוא לא אומר שהוא כנראה לא מאמין שהוא... יכול להיות שהוא, פעם, יכול להיות שהוא לא מאמין שהוא ירוויח. פעם, יכול להיות שהוא לא באמת בטוח שהוא ירוויח, ולכן גם הרובוט יפעל כמוהו. יכול להיות שהוא בטוח שהוא הרוויח, הוא רק לא שם לב שהוא בטוח שהוא הרוויח, ואז הוא צריך להתחיל להשקיע. מה שאני רואה זה להופיע לי את האסוציאציות בעבר שאני הפסדתי כסף. אני אומר, עכשיו אתה משקר, עכשיו אתה משקר, והוא יגיד משהו אחר, אני אתמקד בזה. אני אשאל אותך, זה אותה, אני מדבר בשפה פשוטה, אותה פונקציה שאתה תשקיע 100, תזרוק אצלי 100, ואם תרוויח אתה תיקח 1,000? זה אותו דבר? תסביר לי, לא הבנתי מה אמרת. יש, בשביל ליצור משחק בשפה הנעימה, אתה תבוא תשחק במאה, אם שיחקת אצלי, הרווחיות שלך, אני אתן לך 1,000, אבל אני ארוויח אותך במאה. מה זה משנה עכשיו? הוא מבחין, אתה יודע שאם הוא שם את הכסף, הוא מקבל כפול, מה זה משנה בכלל? הוא לא יכול לקבל כפול. בשביל זה הוא לא יכול להתחייב לך לעוד חודשיים שיש כסף בלנקו. למה לא? כי הוא אומר לך... רגע, אם הוא לא יכול להתחייב, שהוא יגיד אני לא יכול להתחייב, ואז שגם הרובוט תבין שגם הרובוט לא בטוח משקיע. אז... לא אכפת לי, בתוכו יש סתירה. לא אכפת לי מה זה, יכול להיות שהוא יכול להיות שאתה צודק. אבל שהוא צריך להחליט מה האמת. עכשיו מה אתה אומר? שאתה נזכר, עכשיו מה האמת? מה אתה אומר? שאני חווה את כל הפעמים ששמתי בהם כסף. והרובוט לא חווה. אם עכשיו ייצרתי אותו, הוא לא יכול. אם יש לו את כל הנתונים. עכשיו אני טוען שאתה מטה את עצמך פה במשהו בטוח. אוקיי. תקשיב, הפסדת עד היום? כן. הפסדת, למה הפסדת? קיבלת בשיטה הזאת? לא. יפה. אז לא הפסדת בשיטה הזאת. הפסדת, לא הפסדתי עוד. נו? נו? מה נו? אז מה זה משנה אם הפסדת בעבר? למרות שזה שימו לב, הוא אמר את המילה עוד. אמרת עוד והפסדת. כן, זה מה שעוד הוא מחכה לזה. לך תדע. זה מה שיש לי בראש. רגע, תעצור. אתה מפחד שתפסיד. מה זה תעצור? אתה מפחד שתפסיד כי בעבר הפסדת בשיטות אחרות, או כי אתה מפחד שהשיטה הזאת אולי תפסיד. אני גם מפחד שהשיטה הזאת לא תפסיד. אז למה שהרובוט לא יפחד? אולי הוא יפחד גם כן. נו. אז זה לא בגלל שבעבר הפסדת, זה בגלל שכרגע ביחס לעסקה הספציפית הזאת, אתה אומר אולי זה לא יעבוד. אולי 7,000 תצפיות שלך, הם רק אחוז מתוך 700,000 תצפיות, וב-700,000 תצפיות מפסידים 90%. זה האופציה שעולה לבורות. תקשיב, אתה מגיע לשאלה של מתי העולם נברא. זה קשור לזה. חידוש העולם וקדמות העולם, אתה זוכר? עכשיו, איך זה קשור? המדענים אומרים שהעולם נברא לפני X שנים, איך הם יודעים שנברא לפני X? אומרים, הנה מהירות האור.
אם האור זז, עכשיו הביאו, לא משנה, יגידו בסוף משהו אחר, זה לא משנה, אני אתן דוגמה. איך המהירות האור, אם אני רואה שהאור זז מפה לפה במהירות מסוימת, ואני רואה שהוא מגיע למקום מסוים, בוא נראה כמה זמן לקח לו לעבור, לפי זה נדע מתי הוא התחיל לצאת, לפי זה נדע מתי העולם נברא. אוקיי. איפה פה הכשל הלוגי? שאתה מניח שכל הזמן המהירות הייתה אותה מהירות, אולי המהירות השתנתה בדרך, אולי לפני 100 שנה המהירות קפצה להיות פי מיליון, מה אתה יודע? עכשיו, אם אני נגיד לוקח את הכוס ושופך, נגיד עושה ככה, ישפך, נכון? כן. יפה. עכשיו, מה המדענים אומרים? הנה, אם אני אשפוך, זה ישפך. אומרים, איך אתה יודע שזה ישפך? כי זה תמיד נשפך, נכון? אבל אולי זה תמיד נשפך עם הכיסא. אבל זה שקר. אבל אולי זה תמיד נשפך מתוך התצפיות שראית, ויכול להיות שאם היית לא 7,000 תצפיות, בודק 7 מיליון תצפיות, היית רואה שב-80% זה מפסיד, ובמקרה אתה נפלת על ה-20% שמתוכו זה הרוויח. יכול להיות. יפה, עכשיו המחשב גם יודע את זה? גם הוא יודע את זה, כי זה אינפורמציה אמיתית, זה לא שקר, זה לא שיקר, נכון? לא, אבל אין לי את ה-7 מיליון בדיקות האלה. בסדר, בסדר. אבל זה יכול להיות. אבל זה יכול להיות. יכול להיות שהשיטה הזאת בכלל אמורה להפסיד 80%, ובמקרה היא עכשיו הרוויחה, במקרה אתה נפלת על 20% שהיא הרוויחה. יכול להיות? האם יכול להיות שהנוסחה שמצאת זה נוסחה ל-80% פעם להפסיד? מי שהשקיע בנוסחה שלך על פני כפול זמן, 80% יפסיד, במקרה אתה ראית את התצפיות שזה הרוויח מתוך הסך הכל שזה מפסיד יותר. לא, אבל אתה עושה את הבדיקה מההתחלה עד היום, שימצאו את המטבעות זה לא יפסיד. אז למה אתה חושב, תקשיב, אני... זה לא יכול להיות, זה משהו שזה לא יכול לקרות. עכשיו אני אסביר לך משהו, היה פעם, אני אסביר לך. היה פעם מפגש שהסברתי בו על הסיפור של ההיפוכים. לא לכל דבר יש היפוך, יש דברים שהם מחויבים. אוקיי. עכשיו, באופן אבסולוטי, שום דבר לא מחויב, אוקיי? אבל באופן יחסי, דבר והיפוכו מחויב. זאת אומרת, לא יכול להיות שדבר והיפוכו יהיה נכון. עכשיו, השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך, כדי להגיע להבנה של הסיפור, אתה צריך לשאול את עצמך, האם עד היום שזה הצליח להרוויח 97%, האם זה אפשרי או מחויב? כי אם זה מחויב, אז מחויב שגם בעתיד זה ירוויח. אם זה אפשרי, זאת הסיבה שאתה לא באמת משקיע את הכסף. מה ספק? עכשיו תקשיב טוב טוב, אתה צריך לשאול את עצמך, האם זה 97% פעמים מרוויח באופן מחויב, מחויב שזה 97% פעמים מרוויח? אתה צריך, מה שחסר לך בהבנה, זה את הסיבה של בגללה זה 97% פעם מרוויח, הרוויח? לא, תקשיב, אתה ראית ש97% זה הרוויח. 3% זה הפסיד. מה שחסר לך בהבנה, זה לראות למה 97% זה הרוויח ו3% זה הפסיד. זה מה שחסר לך. אם תבין את הלמה, אז תוכל לדעת. כי אם אתה תבין שזה מחויב, אז אתה יכול להיות לישון בשקט. לדעת, אין בעיה אני אשקיע, ואין בעיה, זה הרוויח לי. אני לא מבין. כי זה מחויב שאתה הרוויח. אני מבין למה זה לא יכול לעשות את זה. למה? רגע. האם ההבנה הזאת, אז למה אתה לא יכול להתחייב שגם בעתיד זה יהיה ככה? אז גם בעתיד זה יהיה ככה, למה אתה מפחד שבעתיד זה לא יהיה ככה? כי ב3% זה לא היה ככה. ולמה ב3% זה היה ככה וב97% אחרת? תקשיב, אתה מצאת הסבר ל97% מהמקרים. לא ל3%. לא מצאת הסבר ל3% מהמקרים. יכול להיות שב3% מהמקרים יש לך אפילו הסבר אחר. אבל לא מצאת את ההסבר שמסביר יותר עמוק למה 97% מהמקרים זה ככה ו3% זה ככה. אני אגיד לך, יש לי את ההסבר ואני אגיד לך איפה הבעיה פה נופלת. רגע, לא מצאת הסבר שאתה בטוח בו. לא מצאת הסבר שאתה בטוח בו. אם אתה תגיע להסבר, שאתה תהיה בטוח, אני יודע למה 97% זה הצליח ו3% תקשיב בקזינו. אני יודע. הוא יודע למה הוא מפסיד פה ומרוויח פה. יש לו בדיוק את הנוסחה, למה פה מפסיד, למה פה מרוויח. אבל אני יודע. גם הוא יודע את הנוסחה הזאת. אני יודע. נו. אבל הסיבה שזה בגללה יש להפסד, אותה אפשר לחזות. אותם. נניח אתה יכול להפסיד רק מלחמות, לדוגמה. אוקיי. שיש מלחמה או פצצת אטום או אני לא יודע מה. תהליך אקראי, תהליך שאתה לא שולט בו, לא סיבתי, תהליך שלא ניתן לצפייה מראש. פורס מז'ור. אוקיי. פורס מז'ור, מה אני יודע. אוקיי, נו. אי אפשר לחזות את הדבר הזה. הבנתי, אתה אומר, בעיקרון זה צריך לעבוד 100%. אבל יש 3%
שבהם יש אקספשנים. נכון. אוקיי, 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 אוקיי. עכשיו, הרובוט לא יודע שיש 3% אקספשן? יש יוצא מן הכלל? אז למה שהוא ישים 1,000? מה הסיכוי, מה הסיכוי לכך שבפעם הבאה יקרה היוצא דופן? 50%. יפה. אז הרובוט הוא כן השקיע את ה-1,000? כן. למה? כי גם כשאתה שם את ה-1,000, עדיין אתה מוסיף קצת כסף, אתה לא מוסיף כל הכסף שלך. לא משנה, זה לא משנה כמה אתה מפחיד. כן משנה. זה משנה שההשקעה עדיין כדאית. בטח. אתה אומר סיכוי מול סיכון, שווה לי להשקיע, למרות ש-50% שסיכוי שזה בדיוק עכשיו יקרה יוצא דופן. נכון. אוקיי, אז למה אתה לא משקיע? אתה שואל אותי, אני באתי אליך, אני שואל אותך, אתה שואל אותי. עכשיו זה בריחה. יש שתי אפשרויות, יש שתי אפשרויות. עכשיו בריחה. לא, אני אמרתי לך שאני מפחד. אמרתי לך, אני מפחד. לא, אז אני מנסה להביא את זה. אני מנסה להוציא ממך פושים. אני יודע למה אתה לא מפחד. אני יודע למה אתה לא, למה אתה פועל אחרת. תגיד. אתה משקר את עצמך במשהו. עכשיו תקשיב טוב. אם הייתי יודע בדיוק מה קורה שם במה שאתה מסביר, הייתי גם אומר לך במה אתה משקר. אם הייתי מכיר את הנושא הספציפי, הייתי גם אומר לך, תקשיב, אתה מבלבל את המוח, זה לא אמור לעבוד, זה כן אמור לעבוד, זה כן אמור... הייתי מסביר לך מה קורה שם, לא? לא, אני אסרטט לכם פה על הלוח, אני אומר לכם... לא. אני אביא את הבלד, אם אליך הוא הביתה, אני אמר לך... אני אומר לך, עוד יעשה את זה, אבל... לא, שאתה קדימה. רגע, לא משנה. לא, אם הייתי יודע, מה שהוא יודע, אז הייתי אומר, הנה, אתה טועה פה. אני לא יודע מה אתה יודע, אני רק יודע שאתה מטה את עצמך במשהו. הפחד שלך משקר. אז בוא, אני מציע שאנחנו נעצור את זה כאן, אני אגיד לך למה? לא. כי אני לא הולך להגיד את זה. לא, אל תגיד, אני לא... אתה לא הולך להגיד. למה? אתה לא הולך להגיד. אל תגיד. לא, לא משנה, אל תגיד, אני לא צריך שתגיד. אני לא צריך שתגיד. לא, אני יודע שתחלה. לא, בסדר, אחר כך. אחר כך. אני אבוא מוכן. אחר כך. עכשיו, אני אגיד משהו. רגע, תן לי להמשיך. אז אני אומר, זה לא דיון. באמת? כן. זהו. לא יודע מה. אני חושב ככה, אם אני מעלה נושא... אתה יכול להמשיך את השיחה? על מה? בדקו אותו מיליון פעם בכל תנאי מזג האוויר. את ספינת הקונקורד הזאת. אה? את אותה ספינה שבדיוק עכשיו נפלה לשטבה. את הספינה הזאת, נו, איך שלא קוראים לה? איך? איטלקי, איטלקי. הספינה הזאת. שעכשיו נו, מטוס, זה מטוס, נו. מטוס, בדקו אותו ו... מהצורת. את החומרים, את החוזק חומרים, ויכול לעבוד במשקלים מסוימים. החללית, הנה, זה. נו, בדיוק, איך שנפלו, בדיוק. גילו שב3% מהמקרים, העסק הזה גיגנטי. נכון. בסדר? על כזה דבר לא מטיסים את המטוס. אה? כי העלות... כל המטוסים, הם לא עומדים ב-100% בכל התנאי מזג האוויר. אבל מה עכשיו אתה מתת את עצמך? יש הבדל בין לא עומדים ב-100% לבין 3% לא עומדים. זה שני דברים שונים. יש לא עומדים 100%, אלא עומדים כמעט 100%. כן. ויש 3% לא עומדים. מה אתה חושב שכשאתה עולה למטוס הוא יודע מראש ש3% שאתה עומד בסוף? מה פתאום? זה לא נכון. אז רגע, תגיד לי מה... רגע, זה לא אמת אבל. זה נכון. אתה חושב שחברת התעופה מטיסה אותך כשהיא יודעת שיש 3% סיכוי שתמות? למה אתה משקיע? לא. 1/10,000, 1/20,000, 1/100,000. אוקיי, בוא נגיד 1/10,000, בסדר? יש סיכוי של... עלות מול תועלת, הוא אומר, העלות, אני מסביר את ההיגיון, העלות שהוא ירוויח מ-9,999 שתטוס, גדולה מהעלות שלו, מהרווח שהוא ירוויח, מי אומר, אין בעיה, אני אסביר בגלל שהוא ימות פעם אחת. אז יש 1/10,000 סיכוי שהמטוס יתרסק, בסדר? נכון. ולא במקומות האלה. אני לא טס למטוסים, ואני רואה את ה-1/10,000. למה? כי אצלך זה סיכון, הוא סיכוי. אם הייתי לוקח רובוט ושרוצה אותו... לא נכון. אם הרובוט תפקידו היה לשמור על החיים שלך, והיו אומרים לו, החיים שלו שווים
X יותר מהתועלת שתצא מלטוס, אז הוא גם לא היה לומך על הטוס. אני מבחינתי, בשוק ההון, הדבר הזה הוא ברמה של מטוס. אותו דבר, לא תקראת אותו בזה, אין כאן, לא קיים את זה. רגע, אז אני מסכים. עכשיו אני מסתכל על הקובן, ושאני מסתכל על מטוס על אחד חלקי הסת, זה לא דומה. מסתכל ב... למרות שיש לו... זה לא דומה, אני מסביר לך למה. אני יכול להמשיך לדבר איתו? הוא עולה רפמה. אני יודע, זה לא דומה. מה אני? לא משנה, כי הוא לא יודע את הסיכון. תקשיב, אני מסביר לך משהו, זה הכל עלות מול תועלת. אוקיי. אתה אומר, הסיכון שאני אמות במטוס, לא שווה את התועלת שתצא לי, אחד חלקי מיליון, לא שווה לי את התועלת שתצא לי מלטייל. אוקיי. נכון? כן. יפה. עכשיו, אתה אומר, הסיכון שאני אפסיד הכל, לא שווה לי את הסיכוי שאני ארוויח פי מיליון. נגיד. אוקיי. עכשיו, זאת אומרת, שאם הייתי מכניס למחשב, עלות מול תועלת, אומר לו, תקשיב, אתה צריך להרוויח, אבל להפסיד זה גרוע פי מיליון מאשר להרוויח. אז יכול להיות שגם הוא, גם הוא לא היה מרצה את העסקה. אם להרוויח ולהפסיד זה אותו ערך, אם להרוויח ולהפסיד זה אותו ערך, אז לא מבטא את זה. אבל מה שאתה אומר, אתה נותן משקל יתר להפסיד. אתה אומר, העלות שלי, העלות שלך להפסיד, היא גדולה. כל כך, אתה נותן לה הרבה משקל, זאת אומרת שלמרות, זאת אומרת שלמרות שזה 3% סיכוי להפסיד, אבל להפסיד הוא 99.9% אסור לך להפסיד, אתה זוכר בדיוק בהקבלה לנושא השני. למרות שרק 3% סיכוי, אבל זה 99.9% כמעט דרגת מחויב שאסור לך להפסיד. ולכן אתה אומר, אוקיי, אז זאת אומרת שגם המחשב לא מקבל החלטה כמוך. אם המחשב תפקידו לשמור עליך, אנחנו אומרים לו, תקשיב, אסור לך לגרום לו להפסיד בדרגת איקס. אני לא מבין מה אתה חותר. אני חותר לזה שאתה תקום בבוקר ותהיה שלם ממה שאתה עושה. עכשיו, זה או שתתחיל לפעול אחרת, או שתבין שאתה פועל בצורה אופטימלית. לזה אני חותר. אני חותר שאתה תקום בבוקר, ואו שתהיה שלם עם זה שאתה משקיע איקס, ולא תגיד כל הזמן אם רק לא... אבל אתה חושב שאני חושב במשהו אחר? כן, כן. אתה חותר לזה שאתה מתכוון... אני לא רוצה לשלם את עצמי. לא, ברור שאתה רוצה. אבל אתה... שני הפוזיציות, או ככה או ככה, לא רוצה לשלם את עצמי? לא, אתה משהו אחר. אתה מה שקורה אצלך, אז אתה אומר, אני לא שלם עם עצמי, כי אני חושב שהייתי צריך לעשות אחרת. נכון. אז אני חושב שזה לא נכון. אני אומר לך שאם תבדוק את כל האינפורמציה, זה או שבסוף תעשה אחרת, או שתהיה שלם עם זה שאתה לא עושה אחרת. אין דבר כזה, אם הייתי רק יודע, הייתי עושה אחרת. אתה פועל בצורה, או שאתה צריך לעשות אחרת, ואז תראה, אם אנחנו נמשיך את השיחה הזאת, ונמשיך אותה אחר כך, אם נמשיך אותה, בסוף נגיע לאחת משתי מסקנות. או שאתה צריך לעשות אחרת, ואז אתה תעשה אחרת, ולא תגיד, אם רק הייתי עושה אחרת, או שאתה תגיד, אני לא צריך לעשות אחרת. יש עוד אופציה, שאני לא אעשה את זה בכלל. את מה לא תעשה בכלל? יעזור את זה לגמרי. לא, מה זה קשור עכשיו? מה זה קשור? מה זה קשור? אני מנסה להתנגד למשהו ספציפי. אתה אומר, אם הייתי רובוט, הייתי פועל, אני אומר, לא נכון. אבל אני הבנתי. או שזה נכון, ואם היית... אוקיי. מה אתה מבין? אתה צריך לשאול לי מה שאני עושה, או שאני פועל בצורה הזאת, או שאני פועל בצורה אחרת. נכון, ומה יגרום לך להיות שלם? אם תבין את ההיגיון של הצורה הזאת ואת ההיגיון של הצורה האחרת, אז תעשה שובר שוויון, ואז תגיד, אוקיי, עכשיו תחליט מה אופטימלי, זה האחרת או באמצע. אבל אין דבר כזה שאתה פועל, אני אומר, צריך לעשות אחרת, צריך לעשות אחרת, אין לי, אי אפשר כזה, זה מראה לך את החיים, זה יותר גרוע מכל הסיפורים, כי לפעמים אתה לא שלם עם עצמך. טוב, הנושא הזה נכון לעכשיו, הבנו אותו פחות או יותר? מה הבנו אותו? שבן אדם נמצא פה והוא רוצה להיות שם, והוא אומר, אם רק הייתי, אם רק היה לי אומץ, נגיד, היא אומרת, אם רק היה לי אומץ, הייתי עובדת במקום אחר. עכשיו, משהו פה היא מפקששת, כי אם היא תבדוק, היא כאילו אומרת, אני פועלת בצורה לא הגיונית, אם רק הייתי יותר זה וזה, הייתי שם. משהו פה לא נכון, אם את תבדקי את הדברים, בסוף, או שפשוט תקומי ותתחיל ותעבדי שם, או שתשלם את זה שאת פה. אין דבר כזה, אני גם פה וגם חושב שאני צריך להיות שם. אבל בשביל להיות שם אתה צריך את כמה רגעים לחשוב שאתה אמור להיות שם. לא, אבל את חושבת שאת אמורה להיות שם, את רק חושבת שאין לך מספיק אומץ, תבונה, לא יודע. כן, כן. סיפורים, בקיצור.
אני מדבר באופן כללי. בן אדם אומר, אני חושב שאני צריך לעשות אחרת ואני לא עושה אחרת. לא נכון. אין דבר כזה. זה או שאתה לא חושב שאתה צריך לעשות אחרת, אז אל תגיד אני חושב שאני צריך לעשות אחרת, או שתעשה אחרת. זהו. כאילו, או שאתה פשוט לקחת שני קונפליקטים, שתי דעות, להבין למה הוא עושה ככה ולמה הוא עושה ככה. וכל פעם שהוא אומר משהו, אז למה שאני לא עושה את זה? אז למה הוא עושה את זה? עד שבסוף תגיע לאופטימלי, עד שבסוף תדע מה האמת. האמת היא ככה או ככה? ואם תגלה שבסוף שניהם שווים, גם אז אתה תהיה שלם עם עצמך, כי זה כבר לא משנה. לחץ סתם? סתם לחץ? אין לחץ סתם. לא יכול להיות. כן, זה עולם... כי התרגלת לראות את עצמך בצורה מסוימת. אין לחץ סתם. לחץ נובע מתהליכים מחשבתיים, שאתה אולי כל כך מפחד, שאתה מפחד להגיד אותם. אפשר להגיד אותם? אתה תגיד אותם, ואתה תגיד אותם. אם זה פעם ראשונה, לא יכול להיות לחץ? פעם ראשונה אתה עושה משהו. אין לחץ פעם ראשונה. למה? אין לחץ, שנייה, אין לחץ פעם ראשונה. אם אתה לא חווית משהו, אין דבר כזה. כי אם זה פעם ראשונה, אדם לא מפחד. ילד קטן בפעם הראשונה, הוא לא מפחד, כי הוא לא מפחד להיכשל. למה הוא לא מפחד? ילד לא מפחד? לא. פעם ראשונה עוד לא מפחד, עוד לא חווה כישלון. עוד לא חווה הצלחה, אבל לא חווה הצלחה. תזרוק ממש בין יומו, תמיד תומד. לא חווה לא הצלחה, ולא כשלא. אבל ילד שפעם ראשונה חווה משהו שהוא לא חווה עד עכשיו, הוא תמיד מפחד, נכון? יכול להיות שאין סיבה חווה לפחד. לא, זה לא נכון אבל. הוא מודע לפחד בכלל. אבל זה לא נכון. אם אתה בטוח שזה סתם אתה פחד, אז אתה לא מתנגד. זה לא נכון. אין, אנחנו לא אוקיי, זה סתם וזהו. שיגעון זה כשאתה חושב שזה כן, ואתה... אני איתה אליו, כן. היה איזה נקודה שאמרת לו שם, אתה משקר לעצמך, בשופן, אתה משהו לא נכון. רציתי לשאול אותך, מאיפה הביטחון? זאת אומרת, אם באמת אין אפשרות לתהליך מחשבתי שגוי... זה נקרא משקר עצמך. לאמונות... זה נקרא משקר עצמך. תראי, אני יודע, תראי, תסתכלי. הוא מדבר על תהליך שמתרחש בעולם היחסי שלנו. עכשיו, בעולם האבסולוטי, הכל יכול להיות. יכול להיות שהוא בטוח שזה ירוויח, הוא בכל זאת מתייחס לזה כאילו זה יפסיד. עוד פעם, באבסולוטי יכול להיות אני בטוח שזה ירוויח, ואני חושב שזה יפסיד. עכשיו, זה בעולם המוחלט. עכשיו, בעולם היחסי שלנו אין דבר כזה. בעולם היחסי שלנו, הוא אומר, אני יודע שזה ירוויח, ואני מתייחס לזה כאילו זה יפסיד. אין דבר כזה, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. משהו פה הוא משקר, או שהוא לא יודע שזה ירוויח, או שהוא לא מפחד שזה יפסיד. משהו פה הוא מטע את עצמו. עכשיו, אם הייתי יודע מה קורה בדיוק מאחורה, הייתי אומר לו, תקשיב, זה לא נכון, זה לא נכון, ולא יודע מה קורה מאחורה, אבל אני יודע שהוא משקר את עצמו במשהו. משהו לא אומר לעצמו את האמת, במשהו פה. או שהוא לא אומר לעצמו את האמת על הסיכוי שזה הרוויח, או שהוא לא אומר לעצמו את האמת לגבי הסיכוי שזה הפסיד. משהו פה... כי אין לחץ סתם, גם אין לחץ סתם. כי לחץ נובע מתהליך רציונלי. Okay. ילד נולד, הוא לא לחוץ מכלום. הוא לא יריות, לא לחוץ. יש תהליכים, מכניס לו לראש, תקשיב, משמעות כזאת, פירוש כזה, ואז הוא מתחיל ללחץ. זה... ילד לא מתרגש ולא נלחץ. מה שאני מנסה לומר, שכל חרדה, כל פחד יש מאחורי רציונל, שלא בן אדם מפוביה, ואני מפחד שיקפצו על המפלצות, יש בזה רציונל. יש סיבה, יש... רציונלית הגיונית, לא פרנואידית. לא שיש לו איזה בעיה במנגנון, לא לנו שום בעיה במנגנון. יש לו פשוט מנגנון שחושב אחרת, אבל יש היגיון בזה. ויש לזה פתרון. שבא בן אדם ואומר, אני מפחד שרודפים אחריי, זה לא בגלל שהוא מדמיין, זה בגלל שהוא פשוט רואה שביקום המקביל רודפים אחריו. אני אגיד לך, אני חושב שאתה שם רגע, ומה אני לא רואה ביקום המקבילים? בן אדם חושב שיש לו מצלמות בבית, ומסתכלים על מצלמות כל הזמן. מה האמת? למה הוא חושב את זה? בגלל שבאופן רציונלי יכול להיות שיש, והוא לא רואה אותם. או שבמקרה גם, בטח... יכול להיות שיש, והוא לא רואה אותם. כן, כן. כן, כן. אני מסביר לך שהפחד נובע ממשהו רציונלי. אין פחד לא רציונלי. בעולמות המקבילים, מה הקשר לרציונלי? אם היית רציונלי, הייתי מבין שמה שקורה שם זה קשור אליך. מה זאת אומרת? רציונלי זה אמור להיות קשור למצוא. לא, לא. תקשיב, בגלל שיש אופציה שזה יקרה, לכן הוא מפחד. עכשיו, אתה לא רציונלי ואתה לא משקר את האופציה. אתה לא רציונלי, ואתה לא משקלל את האופציה שזה יקרה. הוא רציונלי, הוא משקלל את האופציה שזה יקרה. אבל איך הוא רציונלי? אתה מדבר איתי על עולמות מקבילים. נגיד ילד בן 10 יושב בחושך, מפחד מהחושך. מבחינה רציונלית, הוא יודע שלא יקרה כלום, הוא יושב. אין פה ערבים בתוך הבית. כן, באמת. באמת. אתה כבר החלטת שהוא יודע שאין כלום בחושך, ושהוא מפחד מהחושך.
כן, ילד, מפחד מהחושך. הוא לא מפחד מהחושך, הוא מפחד משהו אחר. נו, בסדר, הוא מפחד שיקרה משהו, אבל זה דמיון לגמרי. לא נכון, לא נכון. לא נכון, זה לא דמיון לגמרי. לא, הוא נמצא בתוך הבית עם ההורים שלו, יש הפסקת חשמל. נכון, אז אתה חושב שלא יקרה בגלל שבבחינה רציונלית באמת יכול לקרות לו משהו? נכון. אתה יודע למה היא מתה בתנור לפני כמה זמן בבית? בגלל שהוא חושב שמבחינה... היא לא חשבה שהתנור שלה יסבל. יש סיכוי, יש סיכוי, אחד עשרת אלפים. יכול להיות שבדיוק בהפסקה, שיכול להיות שזה הפסקת חשמל יזומה על ידי מישהו שרוצה לפרוץ הביתה? יכול להיות, מה אתה יודע? ואם הוא לבד בבית? עשו הפסקת חשמל יזומה. אבל מה ההבדל? הוא חסר לי, הוא ברח לי. טוב, נעשה הפסקה.